אבל היה שנים שהם נכנסו בכל החנויות. שתיים. תוציאו אותי, אתה מטלם! כן, לא? רק שרלי חבר, אחרי דינה. בגללך, אנחנו מתחילים לחלץ פה אנשים מהמשרדים, בסופרטור. מצב רוח היה קודר, המים היו פה, למטה שתי מטר. כנרת עלתה עד עכשיו בערך בשניים וחצי מטרים, זה המון, והיא עוד תמשיך לעלות בעקבות הפשרת השלגים. אירועים חריגים מהסוג שיש לנו בימים האחרונים ילכו ויתרבו. מזג האוויר בעולם השתגע. בצורות ושריפות קשות באוסטרליה. סופות שלגים וגלי קור בארצות הברית. ושיטפונות עזים ברחבי אירופה. שינויי אקלים עולמיים הקשורים לתופעה המדאיגה של התחממות כדור הארץ משפיעים גם עלינו. הדבר המעניין הוא שאומנם יש פחות גשם, בסך הכל, כשממצאים על פני תקופה, נאמר של 5 שנים יש פחות גשם, אבל האירועים הקיצוניים הולכים ומתרבים. שני סכרי הירמוך בנהריים נפתחו לראשונה זה 11 שנים בגלל כמויות הגשם העצומות שירדו כאן. הסכרים האלה כמעט תמיד סגורים ומונעים מהמים לזרום לנהר הירדן ומשם לים המלח. בשבת האחרונה הוחלט לפתוח את הסכרים האלה בניסיון למנוע מנהר הירמוך לעלות על גדותיו. מקרי הירמוך, כמו אירועים קיצוניים אחרים, ניתן לשייך להתחממות כדור הארץ, הנגרמת מפלטת גזים רעילים ממפעלי תעשייה, ממכוניות ומשריפת יערות. כך נוצר מעטה, המונע מהחום להיפלט בחזרה לאטמוספירה, וגורם לעליית הטמפרטורה על פני הקרקע. את נזקי התחממות כדור הארץ ראינו רק לפני חודש בנהריה, כשנחל הגעתון עלה על גדותיו והציף את רחובות העיר. באותו רגע לא היה לנו הרבה מה לעשות. אין, עמדנו במצב של אין לך מה לעשות, רק לראות איך המקום שלך מתמלא ונהרס ולאכול את הלב. הוא קנה לנו מגפיים, משקפות, לקראת השיטפון הבא שיבוא אלינו לטובה. באמת שלפי המזג אוויר שהיה שבוע שעבר, חשבנו שזה היה אתמול. אבל זה עוד לא קרה. יש דוגמאות לערכים קיצוניים של גשם שנמדדו? החורף האחרון, למשל, מדדנו בתל אביב 70 מילימטר בתוך שעתיים, שזה כמות מאוד גדולה שכבר הרבה מאוד שנים לא נמדדה שם. בחורף הקודם, בדצמבר 2001, מדדנו בזיכרון יעקב כמויות של למעלה מ-200 מילימטר בתוך כמה שעות. אפילו 75 מילימטר ירדו שם תוך שעה. זהו, זה המצב. רואים בגשם. שנה למשל החורף התאחר, הקרמים התעוררו אחרי שקיבלו מעט מדי מנות קור. ההתעוררות תהיה לא טובה, זה יפגע גם בפוריות וגם בלבלוב של המשך השנה. התחממות כדור הארץ משבשת לא רק את החורף, אלא את כל עונות השנה. גם הקיץ מושפע בגדול. בקיץ יש כבר בתצפיות ובנתונים שבידינו סימנים ואותות להתגברות אירועים קיצוניים, והכוונה היא בעיקר לגלי חום. יש יותר גלי חום, הם יותר ארוכים והם גם יותר חמורים. כמו שאת רואה את השורש, הוא בצבע לבן עכשיו, נכון? כן. בקיץ הוא פשוט, הרי הוא גדל בתוך האדמה, כמו כל שורש, פשוט נאפה. בשנים האחרונות הטמפרטורות עולות ועולות, ואם אני מגדל כבר 20 שנה את הגידולים האלה, אז אני, מה שאני יכול להגיד שבשנתיים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה בקיץ, זו ממש קטסטרופה. אבל לא הכל קטסטרופה. כך נראה מאגן הלידו בכנרת לפני שהגיעו גשמי הברכה של פברואר, וכך הוא נראה השבוע. אך יש כאלה שהמפלס הנוכחי עדיין לא מספק אותם. קודם כל, לדייגים זה עושה שמחה בלב. לדגים, לתפוס אותם זה קצת קשה. היות והמים עלו, הדגה נכנסת פה לתוך הסליים, לתוך הצמחייה שגדלו מסביב לכנרת, וקשה לתפוס אותם. אז אתה צריך עוד עלייה של איזה כמה עשרות סנטימטר? כן, אנחנו, יש חלק גדול מהדייגים שמוכנים לוותר על הדגים רק שהכנרת תעלה. שיש שלג, זה טוב לכולם.
שלט זה מים, זה ברכה, עסקים עובדים, חנויות עובדות, תחנות דלק עובדות. כל האנשים נהנים מזה, דווקא זה ברכה. לא יאומן מה שקורה כאן באתר החרמון. סופות השלגים לא פוסקות כאן לרגע, לא בימים, גם לא בשבועיים שלושה האחרונים. גובה השלג ברכבל התחתון הגיע לכמעט 4 מטרים, זה המון. לא תמיד באלפים באירופה יש כזה גובה של שלג. ברכבל העליון אפילו 7 מטרים. אז אני שואלת, מי צריך לעשות סקי השנה באירופה? אפשר לעשות את זה כאן, קרוב לבית, שלג, כחול לבן והרבה יותר בזול. בהכנת הכתבה השתתפה גם נטע מאורר, מוסרי. היה גם בירמוך ולא ראה תנין, לא ראה. גם רוחצי חורף מושבעים לא עמדו השבוע מול עוצמת השערה. הים גואש, הוא מדבר, בדרך כלל שזה שקט זה משעמם, אבל נורא נורא יפה. יוסי מחכה קצת שדגים ייפלטו בלילה. מתחת לגשר קנטרה בעמק בית שאן קוצף נחל חרוד, מחזה נדיר שלא נראה כאן עשור ויותר, והוא מצטרף אל מחול המים שהגיע לסיור בסערה האחרונה. פעם הייתה בצפון היותר רחוק ימה שיובשה בידי אדם. סערת הטבע האחרונה החזירה את המים ואת הזיכרונות לחקלאי יסוד המעלה. זה מזכיר לי את אגם החולה שהיה, כשהיינו בתור ילדים, היינו הולכים להתרחץ, לדוגדגים פה, לשוט. חולה הייתה, כל האזור הזה היה כולו מלא מים, מה קרה לך? זה פין, זה קטן, אבל... אבל מזכיר. מזכיר משהו, בדיוק. רוצים להחזיר את הג'מוסים? לא, רוצים, אנחנו אוהבים את המטעים שלנו. אנחנו אוהבים וחיים מזה. ודאי שאני מסתכל בעיניים שמחות, כשאני רואה חקלאי שרואה מים, אם היית בא כאן לפני יומיים, גם היית רואה כאן את האנשים, 3-4 פעמים ביום, באו לראות את הרוחב של הירדן, את המים פה, את כל ההצפה הזאת, באו לראות כי זה מרחיב לנו את הלב. השדרה הראשונה של העצים זה הגדה המזרחית, והשדרה השנייה זה הגדה המערבית. הירדן זרם בין שתי הגדות האלה, בין שתי שורות העצים, אפילו מטר אחד פחות. העצים היו ביבשה, הם לא בתוך המים. לא רק נחלים מוכרים עלו על גדותיהם. הסערה השבוע הביאה בצפון מים גואשים, גם לנתיבים חדשים. זה כמעט ולא היה. השיטפון האחרון הייתה פה זרימה ממש איטית ודלילה לגמרי. ותראו מה קרה כאן. ביום שישי המים הגיעו כמעט עד המפלס העליון כאן, וזה תורם כמויות נוספות של מים לכנרת, ואנחנו לא מדברים פה על איזשהו נחל קיים ומוסדר. זה בסך הכל תעלת ניקוז. שמנקזת את כל המים שמגיעים מהגולן, מאזור תל הזזיעת, והזרימה כמויות ענקיות של מים לכנרת. המים הקוצפים של אלי אביבי הם מים אחרים, סוג של אהבה שונה. זה התקופה הכי יפה של אכזיב, זה כמו קלה שלובשת את השמלה הכי יפה שלה. מראות אלוהים, החורף הזה הוא במיוחד חזק. גשמים כמו שהיו בימים האלה לא היו אף פעם. לא קר לך כשאתה רואה אותה ככה? לי לא קר, אני רואה כלות כל הזמן חשופות ככה. לא קר להם, ביום חתונה אני כנראה שלא קר לכלה. התרגשות עושה אותך חם. מה? התרגשות עושה אותך חם. כן, זהו, חם. מי רועד מקרוב שאני רואה אותך ככה? זה בסדר, זה כבר לא קר לי, זה פסיכולוגי. יד הזוזי. כאן השקע פה, כאן תקרב. זהו. לאורך כל רצועת החוף מתבודד יחיד, משוגע למים, נמשך לסערה. יש שכפים מכוסי מים, אתה רואה? מכוסי מים, לא רואים שום דבר. ביום נורמלי יש שכפים, יש את העופות ים, יושבים על זה. אתה לא רואה שום דבר. אפילו הקומורנים שהיו שם, קומורנים אינם, אתה רואה, נעלמו. היית צריך לראות, בשבת טיילנו בחרמון נסענו לירמוך, תענוג, כמה מים. רק העם הישראלי משוגע הולך לראות מים. תהיה מוכן, הופ! אתה רואה? תתמלאו קנאה, אני מחר אקריא לכם את שירי המים. זה לא יאומן, אני כולי מלא התרגשות, דמעות בעיניים לראות דבר כזה. דמעות בעיניים. אתה שומע בפלאפון? 3-4. אתה שומע?
איזה דבר, אייל, אתה לא מאמין מה שפה קורה. מדינת ישראל מקבלת גשמי ברכה. יש פה שמחה, אבל היא עדיין שמחת עניים. עוד אין מספיק, זה בסדר גמור. אני באמת חושב ששמחה גדולה, והחורף עוד לא הסתיים. עוד אנחנו צופים או מעריכים שהכנרת תעלה בעוד מטר. עם כל השמחה, ואני שותף לה, צריך לראות את הדברים בטווח הארוך. ועדיין לא פתרנו את משבר משק המים. שמחת המים השבוע הייתה גם מלווה בחרדות. במרכז עמק ישראל עלה גם כפר ברוך על גדותיו, ומימיו החלו לגלוש לקישון, מאיימים להציף את מפרץ חיפה. השאלה איפה המים ירדו. כאן חשוב אם המים יורדים באזור ג'נין והתענכים, שמהם מגיע עיקר המים לאגם כפר ברוך. אם זה יהיה בצורה רצינית מאוד, כפי שהיה ביום שישי, כפי שאמרתי קודם, שנכנסו כ-6 מיליון קוב, אז כמות המים הגולשת תהיה גדולה מאוד, ויש סכנה של הצפות במורד באזור הקריות בחיפה. בקריית חרושת של יד חיפה כבר נראו סימנים ראשונים של הצפות מהקישון, והן נבלמו רק בהמשך השבוע. במימי אגם החולה טבעו השבוע שטחים נרחבים של מטעי שזיפים ונקטרינה. מה השטח? כן, מה גודל השטח? או 600 דונם. בסביבות 1,000 דונם מוצפים כרגע במים. פה יש בלוק של 600 דונם ועוד 400-500 דונם מצד שני של הירדן. מעל 1,000 דונם פה מוצפים כרגע במים. מה זה אומר לגבי העצים, לגבי הפרי? עצים שכרגע עדיין בתרדמה, אז יכול להיות שהם לא ייפגעו. סביר מאוד להניח שעצים שכבר התעוררו, יש סבירות מאוד גבוהה לפי כל המחקרים שיש, הם ייפגעו השנה, ויכול להיות שזה גם יהיה נזק לעתיד, יכול להיות שהם ייפגעו לגמרי, וזה אומר שהם ימותו. חלק מגידולי השדה שהיו זרועים, המים הציפו את השטחים האלה, והשטחים האלה בעצם יצאו מכלל שימוש. צריכו לזרוע אותם כנראה מחדש. איזה קיבל אישור? אנחנו מעריכים בכמה מיליוני שקלים, לפחות 15 מיליון שקל נזק. גם למטעים, גם לתשתיות וגם לגידולי השדה, אבל אני מניח שאם תראה חקלאים, למרות הנזקים הם חייכים, כי הם כולם שמחים שיש לו מספיק מים. מטע כזה לוקח לו 3, 4, 5 שנים עד שהוא מתחיל להניב כמו שצריך. ואם הוא מת, אז הלכו 3-4-5 שנים של גידול. שחר, אז רוצים מים או לא רוצים מים? רוצים מים, אבל אתה יודע מה, כל דבר בזמנו, בעיתו. מה שאני מסביר, זה יקל מאוד עלינו בשנה הקרובה. זה עצר את הסחף הגדול, אבל עדיין צריך לייצר פה הרבה מים. גם בהתפלה וגם במי קולחין, וגם באיגום מאגרי מים, שיטפונות ואחרים, גם במים מליחים. כל הדברים האלה גם יחד. המשבר הוא קל. אבל לא נעלם.